האם יש אמת אחת, או שכל האמיתות שוות? יש לזה הוכחה? אם אני אומר שכל האמיתות שוות, אני בעצם אומר שהן לא שוות כלום. כלומר, אני אומר שאין אמת. יש שתי שאלות לגבי האמת. יש אמת, אבל איך אני יכול לדעת מה אמת? או אין אמת בכלל. וכל האמיתות טובות. כמובן, אלה שאלות שמאוד התפשטו בדורות האחרונים. הטענה שאין אמת בכלל, זה לא קיים אמת. זה טענה ישנה ביוון של הסופיסטים. אמנם המילה סופיה זה חוכמה, סופיסטים זה חכמה, חכם, אבל הכוונה שמשתמשים בחוכמה כדי להוכיח כל דבר תמורת תשלום. למשל, אני רוצה להיבחר, הנה כסף, תוכיחו שאני מתאים. אין אמת. עכשיו, הדבר השני הוא, יש אמת, אבל איך אני יכול להיות בטוח שאצלי האמת? זו שאלה ב', שאלה נקראים ספקנים או ביקורתיים. אני ספקן, איך אני יודע שזו האמת? אני ביקורתי, אני לא מקבל דבר סך. זה לא אותה עמדה. העמדה של הספקנים, הספקנים טוענים אין שום אפשרות, יש אמת, אבל אין שום אפשרות לברר מה האמת. אין שום אפשרות להוכיח מה אמת, מה לא אמת. התוצאה היא אותו דבר. גם לפי הסופיסטים וגם לפי הספקנים, אין לי למעשה אמת. כמובן, בעולם כזה, כי פה יש שאלה תוכיח, אפשר גם הפוך, תוכיח אתה. עולם כזה, שכל האמיתות שוות, או אז אין אמת, אז החיים לא שווים. אז בשביל מה אני חי? בשביל מה אני לוחם? בשביל מה אני מתאמץ? הרי ממילא אין אמת. אז מה שווים החיים? הכל דיבורים, נאומים, פירושים, קשקושים, שווקים, מדיה וכן הלאה. העולם הופך לעולם בלי משמעות. עולם של שקר, מה שנקרא תיאטרון, סרט, אין כלום באותו עולם.
אבל איך אני באמת יכול לענות על השאלות האלה? קודם, למה השאלה הזאת החמירה בדורות האחרונים? הרי תמיד ידעו שקשה לדעת את האמת. תמיד ידעו שיש ויכוחים. תמיד ידעו שיש קושיות, יש ספקות, יש פנים לכאן ולכאן. תמיד ידעו שאפשר לטעות. אז מה התחדש? התחדש שהמין האנושי התרבותי התייאש מהאמיתות. כי הוא רואה שהאמיתות הובילו לחורבן. הנצרות זה אמיתי, עשרות מיליונים הרוגים. הקומוניזם הוא אמיתי, 100 מיליון הרוגים. לך תדע, מלחמת העולם הראשונה, 14 מיליון הרוגים. מלחמת העולם השנייה, 66 מיליון הרוגים. אז אתה רואה שהאמיתות האלה לא מובילות לשום דבר. מובילות לקנאות, כי אדם חושב אצלו אמת, וכל האמת, ולכן הוא מיואש. אנחנו מבינים את זה. יחד עם זה, מאידך גיסא, אם אין אמת, או בגלל שאין בכלל אמת, או בגלל שיש אמת אבל אתה לא יכול להכיר, אז החיים לא שווים כלום. כדי להתקדם בשאלה הזאת, צריך להגדיר מה זה אמת. ומתוך כך, איך מגיעים לאמת. יש 5 הגדרות בעולם, ומתוך כך 5 שיטות. התחום הזה, בעיית האימות, באלף. איך אני יכול לדעת שדבר אמיתי? זה חלק מהפילוסופיה. הפילוסופיה זה מדע אנושי שמשתמש בשכל כדי לפתור את הבעיות של החיים, משמעותם, וזה חלק שנקרא תורת ההכרה. תורת ההכרה בעברית, knowledge theory באנגלית, Wissenschaft theory בגרמנית, אפיסטמולוגיה בצרפתית. גם בעברית אומרים לפעמים אפיסטמולוגיה. זה, אנחנו לא דנים מה נכון ומה לא נכון, מה אמת, מה טוב, מה רע, אלא מה הדרכים להכיר דברים. אז יש 5 תיאוריות. מה זה אמת ואיך מגיעים לאמת. תורת הברירות, תורת האדמה, ההתאמה, תורת הלכידה, תורת ההסכמה ותורת התועלת. תורת הברירות, הכוונה ברור, פשיטה, מה שנקרא בלועזית אבידנציה. מה זה אמת?
דוגמה של אבידנציה, של בריאות. האם כדור הארץ הוא עגול או שטוח? ודאי שטוח. תראה, נכון? שטוח. טוב, זה בבית. גם ברחוב שטוח. מה אתה לא רואה ששטוח? מה זה עגול? מה אתה הולך ככה? רגע, ואם כדור הארץ הוא עגול, אז אנשים 90 מעלות, הם הולכים ככה, עם הרגליים אל הקיר, נגיע בעד. ודאי הוא לא עגול. הוכיחו שהוא עגול. טוב, הוא עגול. הוא עגול, אבל האם יש אנשים בצד השני? ודאי לא. ייפלו. למה? אנשים ייפלו, מים ייפלו, אוניות ייפלו. גם אלה שנמצאים בשמונה מעלות, מה הם הולכים ככה לקירות כמו עכביש? זה תורת הבריאות. הבנו את הביקורת. נדרה לך ברור, לא כזה ברור. תורת ההתאמה. מה זה תורת ההתאמה? שמה שאתה אומר, זה תואם את המציאות. אם אתה מתאר נכון את המציאות, אז אתה דובר אמת. כן, יפה מאוד. ומה, ואיך אני יכול לדעת מה המציאות? המציאות, מה שיש. חם היום. חם, חם. כי החבר מלפלנד בא לפה. הוא אומר חם. סיפרתי, פעם הייתי במקווה, תקנו את המקווה. חודשים וחודשים. אז שאלתי את זה שלפניי, יש מים חמים? אומר, המפקד שלי אמר, מים הם תמיד חמים. ודאי, שם מינוס 50 מעלות. אז מים זה תמיד חם. מה זה המציאות? קר, חם. יש משל, הפאזל, המכונה בעברית תצרף. מותר להרכיב פאזל בשבת, כן, אם מפרקים. אז התצרף, איך אני יודע שהתצרף אמת? אם הוא תואם את התמונה שעל הקרטון. אז זה תצרף אמת. כן, שכוח. אבל איך... אם האמת זה התאמה למציאות, אבל איך אני יודע מה המציאות? כל אחד רואה את המציאות אחרת. שיטת הלכידות. קוהרנציה. קוהרנטיות. עקביות. אמת זה אם זה תואם כל מה שיש בקבוצה. יש לך פירוש על המילה שדאי, דיברנו על זה יום חמישי בלילה, תפתח תנ"ך, כל פעם שכתוב שדאי, תראה אם הפירוש שלך הולם, אם לא, זה לא פירוש נכון. משל, התצרף, איך אני יודע שהרכבתי נכון את התצרף? אם כל החלקים נמצאים, אבל אם יש חלק שנשאר החוצה, אז לא כי הרכבת טוב. וכן, זה פירוש שמתאים לכל. תואם לכל. כן, ודאי. זה תואם לכל להיות נאצי. כי כולם היו נאצים. ומי שלא היה נאצי, הרגו אותו. אז הוא כבר לא הפריע. אם אתה לא נאצי, אתה לא נורמלי. זה תואם לכל היהודים. כל, כן, כן, כולם זבל. איך אני יודע מה הכל? תיאוריה רביעית, ההסכמה. האמת זה מה שכולם מסכימים. מה? כולם טועים?
כולם לא יודעים מה שהם אומרים. מי זה כולם? כל הלבנים, כל הסינים, כל העשירים, כל העניים, כל המומחים. כל המומחים. ומי מחליט מי מומחה או לא? כל מי שיש לו IQ גבוה. כן. ואיך אתה מגדיר IQ? IQ מוגדר על פי מי שמקבל ציון גבוה במבחני IQ. זה הגדרה ממש עמוקה. כלומר, IQ זה מי שהוא מערבי. כי אנשים מהמערב כתבו את המבחנים האלה. אני אומר שהוא חכם. מה זה הקונסנסוס? כולם מסכימים. ואם כל היהודים מסכימים שלא צריך לעלות לארץ, לארץ. זה מידת הנקיות. כולם עושים. ויש תורת התועלת והצלחה. פרגמטיזם. האמת זה מה שמצליח. עובדה, זה הולך. להיות ישר, אתה מרוויח כסף? לא. להיות לא ישר בעסקים, אתה מרוויח? כן. אם כן, זה האמת. לרמות בעסקים. זה מצליח. כמובן, פרגמטיזם זה תיאוריה מאוד אמריקאית. הם אנשים פרגמטיים. מה שהולך הוא אמת. נגיד, נשיא ארצות הברית, לא חשוב איזה, סתם, אומר דברים, וזה לא נכון. אומרים לו, זה לא נכון מה שאמרת. אז הוא אומר, אבל יש לי 7 מיליארד דולר. זה נכון. שם הנשיא שמוי במערכת, כי יש מיקרופונים בכל מקום. זה אמת. עובדה, זה פועל. זה נקרא פרגמטיזם. זה פועל. ומה שאתה אומר, זה לא פועל. כמה יש נוצרים? 2 מיליארד. כמה יש יהודים? 13 מיליון. נו, אתה רואה שזה לא פועל, העסק שלך. זה פועל, 2 מיליארד. או מיליארד, 3 מיליון. מוסלמים, או לא זוכר כמה, עובדי עבודה זרה למיניהם, 600 מיליון, זה פועל. השיטה שלך לא פועל. זה השיטות השונות שיש. אמות מידה של האמת. כל השיטות האלה, הן לא ברורות עד תום. אז יש, אמרנו, יש סופיסטים שטוענים, אין אמת בכלל. טוב, לכו, לכו. יש ספקנים אומרים, יש אמת, אי אפשר לדעת כלום. מה אי אפשר לדעת כלום? עובדה שיש טעויות. אם אתה אומר עובדה שיש טעויות, וזה אתה מודה שיודעים האמת. כי אם לא יודעים מה יהיה את האמת, איך אפשר לומר יש טעויות? יש קצת טעויות, אל תגיד הכל טעות, זה לא נכון. ויש חתירה אל האמת. כלומר, אנחנו לא יכולים להיות בטוחים שכל מה שאנחנו אומרים זה אמת. אבל אנחנו משתדלים ומתאמצים יותר אמת, יותר אמת, יותר אמת. גם בגמרא. הבנתי את הגמרא. אתה בטוח תקרא בתוספות. לא הבנתי. עכשיו את אחרי התוספות הבנתי. עכשיו תקרא את המערשה. לא הבנתי. אחרי המערשה הבנתי. תקרא את הקצות. אחרי הקצות לא הבנתי. אחרי הקצות הבנתי. תגיד, יש לך עוד הרבה כאלה בדרך? כן, ודאי. עד סוף הדורות. אבל אני מתקדם, אני מתקדם. המדע מתקדם. היום אנחנו אומרים במדע הרבה פחות שטויות ממה שאמרו הדורות הקדמונים. אמרו המון המון שטויות. גם בפיזיקה, גם בכימיה, גם ברפואה. אסון. ולאט לאט יש ניפוי.
וניקוי. יש תיאוריות שנופלות. עוד תיאוריה נופלת, עוד תיאוריה נופלת. זה נקרא אצל פופר, אפיסטמולוג גרמני, קארל פופר. המופרכות, רפשיצ'ביליטי. כלומר, אם יש לך תיאוריה, אתה צריך, יחד עם התיאוריה, להביא לי דרך להפריך את התיאוריה. שאם אני מפריך, אתה מודה שהיא לא נכונה. אבל אם אין דרך להפריך, זה לא תיאוריה. מה זה? זה דבר יפה. התרופה הזאת שאני המצאתי לכל מלפפון, זה מרפא הצטננות. טוב, ננסה. הנה, הוא לקח מלפפון, לא ריפא הצטננות. לא, זה הצטננות מסוג אחר. לך, לך. זאת אומרת, אם כל דבר יש לך תירוץ, אז זה לא תיאוריה. אלא צריך, תיתן לי ניסוי שאתה מודה שזה לא נכון. אז לאט לאט מתקדמים. גם הגמרא מתקדמים. גם בהבנות האדם מתקדמים. סולם יעקב. היעקב אבינו, אמת ליעקב. וכן, יעקב הוא הסולם. והוא האמת. אז יש סולם של אמת. יותר אמת, יותר אמת, יותר אמת, יותר אמת. מדרגות באמת. איך שאתה מבין את הגמרא בכיתה ה', זה לא, זה פחות אמת ממה שאתה מבין בכיתה ת' י' ב'. ברור. מדרגות באמת. מתקדמים. זה אנחנו מוכנים לקבל. ומתי זה ייעצר? זה לא ייעצר לעולם. כי איפה האמת המוחלטת? השם אלוקים אמת. בתפילה, זה ירמיהו יוד יוד. השם אלוקיכם אמת. ריבונו של עולם הוא האמת. אז אי אפשר להגיע לריבונו של עולם. אז אי אפשר להגיע לאמת. אבל אפשר להתקרב. יותר, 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 יותר אל האמת. זה מה שאנחנו אומרים. לא שאין אמת בכלל. לא שיש אמת ואי אפשר לדעת בכלל. יש אמת, אפשר לדעת, אבל אפשר להתקדם. יותר אמת, יותר אמת. כן. הגדרת האמת היא מעצמה. כך כתוב בספר. או אור השם של רבי חסדאי קרסקס. אני חושב, אור השם של רבי חסדאי קרסקס. האמת היא בעצמה אומרת מה זה אמת. האמת היא מעידה על עצמה. זה לפעמים בגמרא. ניכרים דברי אמת. אבל אולי אני טועה ואני לא. בסדר. אז אנחנו אומרים שריבונו של עולם הוא אמת. ומה שריבונו של עולם אומר זה אמת. אז אני יודע מה זה אמת. אז מה אתה אומר יותר אמת, יותר אמת? יש מדרגות. כמה להבין מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אני מבין קצת, מבין הרבה, למרס, לשליש ולרביע. אז יש לי הגדרה של האמת. השם אלוקיכם אמת. השם הוא האמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. זה החותמת שלו. מה פירוש חותמו אמת? זה הסיפור. אדוני, יש לי שידוך לבת שלך. או, תודה רבה, באמת. בחור נפלא. בחור, לומד תורה, חרוץ, הכל. מי זה? אני, אתה חרוץ? מאוד. עובד, עובד קשה. לומד תורה, כל רגע פנוי. אתה ענב? כן, אני. בכלל. אין אצלי טיפת גאווה. אתה חמדן? לא, אני אוכל דברים פשוטים וזה. כבוד? לא. קינה? לא. תאווה? לא. דובר אמת? אה, זה לא. אז הכל נופל.
אז זה החותמת. תראה, אני רואה את המצב כלכלי קשה, אתן לך צ'ק. הנה, קח צ'ק, 100,000 שקל. ומה עם החתימה? לא, זה פרט קטן, לא צריך. אז כל הצ'ק לא שווה. אז אם אין, זה החותמת. אז ריבונו של עולם הוא החותמת של האמת. אבל זה נכון. בלי ריבונו של עולם, קשה מאוד לדעת מה אמת. כי כל התיאוריות האלה, אפשר, יש להם קושיה. יותר קל, ואנשי מדע מאוד זהירים. יש להם תיאוריה, הם אומרים, במצב העכשווי של ידיעותינו, ככה זה. אבל יכול להיות שיהיו ידיעות חדשות, וזה יפיל את כל התיאוריה. אפילו תיאוריה מבוססת כמו ברזל, כמו הפיזיקה הניוטונית. אבל היה ניסוי. מיקלסון ומורלי. ניסוי פשוט, שעולה על 10 שקלים. עם איזה חתיכת זכוכית ופנס ומשהו. וחזרו על הניסוי, וחזרו, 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 וחזרו. אין מה לעשות. הפיזיקה הניוטונית נופלת. עד שבאה הפיזיקה האינשטיינית. כי הפיזיקה הניוטונית. אם אני מאיר בפנס בכיוון נסיעת כדור הארץ, או הפוך מכיוון כדור הארץ, המהירות האור צריכה להשתנות. יש רכבת, נוסעת 30 קמ"ש, ואתה רץ על הרכבת 10 קמ"ש. אז כמה אתה רץ לעומת כדור הארץ? 40 קמ"ש. אם אתה רץ הפוך, 20 קמ"ש. ולא, לא. זה אותה מהירות. הוא שולח קרן אור אל המראה, המראה מחזירה, מראה אלכסונית, קרן אור עושה טוק, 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 טוק. אז זה לא אותה מהירות. זה לא אותה מהירות אם אתה שוחה בנהר בכיוון הנהר, נגד כיוון הנהר, או בחוצה את הנהר. אז אם אני שולח קרן אור ככה או ככה, וזה אותו מסלול, אבל בכיוונים אחרים, אני צריך לראות הבדל. זה קלי קלות. לוקחים מן שרה, עולה בחנות 3 שקלים, צריך להיות הבדל, מיד רואים. חזרו, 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 חזרו. אין מה לעשות. עד שבא איינשטיין, אמר, מהירות האור היא קבועה. היא מצפצפת. על הפנס, קדימה, אחורה, אותו דבר. אבל זה בא, זה גיבה, גיבה. ככה זה. אז אתה רואה, ניסוי של 10 שקלים. אחד מהם היה ממוצא יהודי, או מיקלסון או מורלי, שכחתי איזה. מה נעשה? אתה יכול לומר, בינתיים, זה נכון. כמובן, לא לשגע את המורה. המורה אומר לך, מה המשפט פיתגורס? תראה, הריבוע של זה והריבוע של זה, עד היום, זה היה הריבוע של זה. אבל מה יהיה בעתיד, אנחנו לא יודעים. עד היום, ישבת בכיתה. מעכשיו, אתה יוצא מהכיתה. מה יהיה בעתיד, אנחנו לא יודעים. מה אתה משגע את המורה לפיזיקה? זה לא פיזיקה, זה פילוסופיה הדבר הזה. הוא מורה לפיזיקה, הוא מבלבל לו במוח, עושה לו צער בעלי חיים מדורייתא. אז זה לא הנושא שלו. אבל האמת היא שזה ככה. איך אתה יודע? מלחמת האזרחים בארצות הברית, שנהרגו 700,000 אמריקאים, הדרומיים היו לוחמים יותר טובים, יותר חזקים, יותר אמיצים מהצפוניים.
אבל הצפונים הייתה רכבת. הם רישתו כל צפון אמריקה, כמו קורי עכביש עם רכבות. אז הם תקפו פה, כל הצבא הובילו לשם, תקפו שם, תקפו פה, תקפו שם, בסוף ניצחו. יום אחד תפסו שבוי הצפונים חייל דרומי. הצפונים היו לבושים עם חליפה תכלת, מעיל תכלת, הדרומיים אדום. תפסו אותו, אמר הדרומי, תראו, ניצחתם, אבל תודו על האמת, שאנחנו לוחמים יותר טובים מכם. מה שניצחתם זה מזל, כפסע ביניכם ובין המוות. אמרו לו, תחזור על מה שאתה אומר. אני חוזר על מה שאני אומר. אתם חיילים פחות טובים מהדרומיים וכולו. לקחו רובה, שמו אותו לקיר, אומר, עכשיו אתה עובר לצבא הדרום או לצפון או שאנחנו יורים עליך. פיקוח נפש, דוחה צפון, דוחה דרום. ולבש מעיל צפוני, כובע צפוני. אומר, חבר'ה, איזה מזל היה לנו. הם, המנוולים האלה, הם הרבה יותר טובים מאיתנו. כפסע בינינו ובין המוות. מזל שאלו מזל וניצחנו אותם. זאת אומרת, אין מה לעשות. הוא עקשן ודעתו. אז איך? איך אתה יודע? כל אחד יש לו מבט אחר על הדברים. לכן אנחנו אומרים, השם אלוקים אמת. הוא מקור האמיתיות. זה בתורה. אבל מה עם מדע? באמת התורה לא עוסקת במדע. התורה זה לא משנה לה עם מה מהירות האור. העיקר מה מהירות תבוא לבית הכנסת. זה מהירות האור. מה זה משנה? אז בזה באמת, אנחנו בספיקות, כן. אנחנו גם אומרים שיש מוסר טבעי. יש מוסר טבעי. גם אלמלא התורה, אלמלא התורה יש מוסר טבעי. אבל שכחת, מה זה אלמלא התורה? לולי ניתנה תורה, יש מוסר טבעי. אבל כשמעת החדשות שניתנה תורה. זה צריך להתעדכן מדי פעם. בשנת 2448 ניתנה תורה. אז זה, לולי ניתנה תורה, היה מוסר טבעי. אבל מוסר טבעי הוא לא פותר כל הבעיות. אבל ברוך השם, ניתנה תורה, שהיא מעל המוסר הטבעי. התורה היא לא באה למלא מקומו של המוסר הטבעי, אבל דברים שהמוסר הטבעי לא יודע לפתור, התורה פותרת. ודאי שהמוסר הטבעי הוא לא יכול לפתור הכל, אבל דברים שהמוסר הטבעי פותר, אל תפריע לתורה, אל תצעק בפרוסדור, איפה זה כתוב בתורה. בשביל זה אני לא צריך תורה, בשביל זה מספיק למוסר טבעי. בסדר. אבל אמרת שהמוסר הטבעי לא פותר הכל. נכון, אבל זה המוסר הטבעי פותר. אם אתה ממשיך, יצעק עליך. לא, לא בפרוסדור. לא, לא בפרוסדור. חדר קטן. בסדר. אז לא, אנחנו לא שואלים את המוסר הטבעי, אבל לא יכול לפתור הכל. יש דברים מסובכים שלא יכול לפתור. לא, אבל לגבי המוסר הטבעי בעצמו, דברים שהוא כן יכול הבא לפתור. יש לזה קריטריון שלא יהיה למוסר הטבעי. איך אני יודע שמה שהמוסר הטבעי אומר לי הוא נכון? זה פשוט מאוד. אתה צריך להיות טבעי. אם אתה טבעי, יש לך מוסר טבעי. ואיך אני יודע אם אני טבעי? שאלה טובה. אוי, אומרים לחושך אור, לאור חושך, בבית ראשון, כבר לא היינו טבעיים. אז איך אני יודע אם אני טבעי או לא? המוסר הטבעי יגיד לך. אבל יש פה פלונטר. נכון. קודם כל, התורה יכולה לומר לי. המוסר שלך הוא מוסר טבעי. אתה טבעי, אתה נורמלי. ברוך השם, יש תורה. כלומר, לפעמים המוסר הטבעי צריך אישור מהתורה. אחרי זה יכול להתבלבל למוסר הטבעי. אבל, עמלו הרבה ותערכו למצוא דרכים להוכיח שהמוסר הטבעי הוא נכון.
אבל יש טעויות. נכון, אבל לא הכל טעויות. המוסר הטבעי אומר לו לגנוב. נכון, תוכיח, די, די, נו. מתי אסור לגנוב? אסור לרצוח, אסור להעליב. זה לא... זה מובן מאליו. לא הכל משובש במוסר הטבעי. אז יש הרבה דברים טובים במוסר הטבעי. טוב, השאלה האחרונה, אמרנו. יש עוד 1,000 שאלות לפעמים הבאות. טוב, עד כאן היום.